מה זה? איפה אני? מה זה? איפה אני? מה, נרדמתי אתמול בסלון? מה אני עושה בחדר של הבנות? לא, אני הורגת את אבישי עם ההוגיה הזאת. שום דבר טוב לא יצא מהאיש הזה. אפילו לא זוכרת את זה. יואו, למה תמיד הבית הזה נראה כמו הבית של הומלס? איזה גועל. וואי, איזה כלילות. אני בלי סחרחורת. לא יודעת איזה סוג של סטורי את מצלמת. אבל חלק מאיתנו פרצו בלילה למפעל של סויה כדי לשחרר טופו והם צריכים לישון, דניאל. מה? איך היא קרה לי? מה זה, למה אני כל כך כבדה? מה ההוגיות של אבישי עשו לי? שום דבר, אני פשוט... מה? מה? למה את מקפצת? מה? כי אני חייבת להשתין. אומייגאד. וואו. מה זה? איך אפשר להשתין ככה? לא רואים כלום. דניאל, תראי. מה שקרה זה שכנראה אנחנו החלפנו את הגוף אחד של השנייה, אז כמו שהתחלפנו, בטח יש דרך לחזור בחזרה. קמטים, אומייגאד. זה לא קמטים, זה קמטוטים, וזה מוסיף הרבה אופי. דניאל, את יכולה לעשות לי קפץ רגע? באיזה קטע, כאילו, אני צריכה להשתין עוד פעם. אמא, איפה היית? היה לי חלום רע בלילה. מה אתה רוצה שאני אעשה, קארץ? אתה לא רואה שאני במיד קרייסיס פה? דניאל! מה? נירית. מה? אתה תוכל לחכות לנו בסלון? אוקיי. אוקיי. את מוכנה לדבר אליו כמו שצריך, בבקשה? כי הוא חושב שאת זו אני? מה את רוצה בדיוק שאני... מה יש לך? מה את רוצה שאני... אומייגאד, למה זה מרגיש כאילו בלעתי קיפוד? זאת צרבת, נעים מאוד. בגלל שאנחנו התחלפנו, וכרגע אין לנו פתרון, אז עד שנמצא פתרון, אני מבקשת ממך להתנהג כמוני ואני אתנהג כמוך, כי מישהו פה יגלה על הדבר הזה, אז הם יתחרפנו. הבנת? הבנתי. אוקיי. לא מאמינה שאני אימא להרבה לפני גיל 18, אומייגאד. טוב, נועם, מה רצית, מאמי? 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 אז איך? קארץ, לוזר, מיני אולב, גואל, לא יודעת מה שבא לך. נועה, מה רצית? קארץ.